החלטה מעניינת, כל מי שהוא בן 70 ומעלה והוא בודד, יותקן בביתו לחצן מצוקה. שלום, מיכל פעילן. שלום, עודד. מי מחליט ומי מתקין. אז החלטה משותפת של משרד הרווחה יחד עם יד שרה, מימון משותף של שניהם. תראי, אנחנו מדברים כל הזמן על הקשישים שבאמת נמצאים לבד בתקופת הקורונה, וגם הנתונים מראים שיש לזה השפעה מאוד גדולה. אנחנו מדברים על עלייה של 30% במספר הקשישים שמתים לבדם בבית, נתונים של זק"א, כלומר קשישים שלוקח כמה ימים עד שבכלל מישהו מוצא אותם, ונתונים של יד שרה של הכפלה במספר הקשישים שנופלים לבד בבית ואף אחד לא יודע על זה. כי זה לא רק שהם לבד, הם גם לא יוצאים, אתה יודע, אין פעילויות, אין את המועדוני יום, אין מי שידע שהם לא הגיעו, שמשהו קרה בבית. ולכן יש את ההחלטה הזו להתקין לחצני מצוקה החל ממחר בקרב קשישים בגילאי 70 ומעלה, שגרים לבדם, וגם הילדים שהם לא נמצאים בעיר שלהם, אלו התנאים. אפשר להירשם גם באתר האינטרנט, גם בטלפון שלדעתי אנחנו רואים כרגע על המסך, כוכבית 6447, קשישים ש... לפחות רוצים את הביטחון הזה. כוכבית 6447. זה המקום שבו נרשמים ש... על מנת לקבל את אותה... <חצה> מחצן מצוקה ללא עלות, כדי שבאמת תהיה איזושהי דרך לפחות לנסות להתמודד עם הבדידות הזו בתקופה <מכשיר> הזו. מכשיר מאוד חשוב. שלא ימצאו את עצמם לבדם. מיכל, תודה רבה <תודה> לך. תודה, עודד. אירוע חריג אמש, סמוך לכיכר פריז, ליד מעון ראש הממשלה בבלפן.